חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על החלקת קירות על ידי שפכטל אמריקאי. בעבר אנחנו כבר עשינו סרט אחד כזה. בסרט הקודם אנחנו מרחנו שפכטל אמריקאי על קירות באמצעות מרית. בסרט הזה אנחנו נמרח שפכטל באמצעות רולר. שיטה הזאת נחשבת יותר קלה. יכול להיות שלמתחילים יהיה יותר קל לעבוד בצורה כזאת. בנוסף, שיטה הזאת מתאימה לכל סוגי עבודות שפכטל. מה זאת אומרת? כלומר, בשיטה כזאת ניתן למרוח שפכטל על קירות בטון, על קירות טיח, וגם כמו במקרה שלנו, על קירות עם צבע קיים. מקרה שלנו נחשב הכי בעייתי, מכיוון שאנחנו מורחים שפכטל על צבע קיים, ויכול להיות שצבע קיים הוא לא יציב, יכול להיות שהוא לא חזק, אנחנו לא יודעים מה יש מתחת, לכן זה נחשב מקרה הכי בעייתי. אנחנו נצטרך לעשות מספר הכנות לפני, אנחנו נעבור על זה בסרט. בגדול מטרה שלנו היא כזאת, יש לנו קיר שהטקסטורה שלו נראית כמו קליפה של תפוס, ואנחנו רוצים לעשות אותה שתיראה כמו קליפה של תפוח, כלומר שתהיה חלקה. בדרך כלל זה קורה בבתים ישנים, כאשר צובעים כבר בית בפעם שביעית, בפעם שמינית, והטקסטורה נורא מחוספסת, רוצים לתת איזה רענון לקירות, רוצים להחליק, שיראה חלק, וניתן לעשות שפכטל אמריקאי על צבע קיים. בסוף אני גם אתן כמה טיפים לצביעה של שפכטל אמריקאי, איך לצבוע שפכטל אמריקאי שיהיה חלק, וזהו. הרשימה של כלים, חומרים, אני משאיר בפירוט מתחת לוידאו, ואנחנו מתחילים. אז אנחנו מתחילים את העבודה שלנו משלב ההכנות. בהתחלה צריך לעבור על כל הקיר עם נייר זכוכית P80. באמצעות תנועות סיבוביות צריך להוריד את כל הלכלוך. בנוסף ככה אנחנו מייתרים כל מיני סדקים וחומר לא יציב. אפשר להשתמש במלטשת. אם יש סדקים כמו כאלה צריך לפתוח אותם, מכיוון שאחר כך שפכטל יכול להתקלף יחד עם צבע כזה. אז אם יש צבע ישן כזה שהוא לא יציב, צריך לקלף אותו. אני משתמש במרית שמיועדת רק לקילופים, בשום פנים ואופן לא להשתמש במרית שמיועדת למריחה של חומר, כי זה הורס אותה. עוברים על קיר ומורידים כל החומר לא יציב במידה ויש. אם צבע ישן מספיק חזק, אז לא צריך לעשות את זה. אחר כך אני ממליץ לקחת ניילון עבה ולכסות את הרצפה לפחות מטר או מטר וחצי מהקיר, כי השיטה הזאת ידועה כשיטה שדי מלכלכת. את הניילון אני גם מדביק באמצעות מסקינג טייפ באזור פאנלים. כאן למסקינג טייפ יש שתי תפקידים: קודם כל להחזיק ניילון שלא יברח, ודבר שני, מסקינג טייפ גם ישמור לנו על הפאנל שלא נלכלך אותו בחומר או בצבע. ככה אנחנו נחסוך עבודה אחר כך בשלב הניקיון אחרי עבודה. אחר כך צריך למרוח חומר יסוד. אני ממליץ גם לעטוף מגש צבע בניילון, או אפשר להשתמש בשקיות השפעה בשביל לחסוך את השטיפה של המגש לאחר מכן. אז כאן אני משתמש בחומר פריימר S של נרלט. אפשר להשתמש גם בחומר בונדרול של טמבור. צריך לסחוט מרולר כל העודפים של חומר, שלא יזרום לנו ולא יטפטף לנו לכל מיני מקומות. אז מטביעים את הרולר ואחר כך סוחטים את כל העודפים. מורחים את החומר על הקיר, צריך למרוח היטב, ששכבה תהיה דקה, ובגדול מטרה של פריימר זה
לשפר מגע בין החומרים, שהשפכטל יתפס יותר חזק על צבע, וגם אם יש קירות כאלה עם הרבה תיקונים שמפרישים חול, הפריימר גם מחזק אותם. פריימר נספג לתוך התשתית לא יציבה ומחזק אותה. אם יש תיקונים כאלה גדולים, ממליץ לסגור אותם לפני, ולסגור אותם עם חומר כמו קלסימו או פרופילה. עדיף לעשות את זה עכשיו משתי סיבות. קודם כל, שפכטל אמריקאי הוא שוקע והוא מתייבש הרבה זמן, וחומר כמו קלסימו או פרופילה הוא לא שוקע והוא מתייבש מהר. אז עדיף לסגור תיקונים גדולים לפני מריחת שפכטל אמריקאי. יש סרט על תיקונים, אני מסביר שם איך עושים תיקונים. קישור לסרט הזה אני משאיר בפירוט מתחת לוידאו. עכשיו אנחנו לוקחים שפכטל אמריקאי, נשתמש בשפכטל רוקבונד של חברת נירלט, חומר מאוד טוב, ואנחנו צריכים לדלל אותו במים, שיהיה לנו קל למרוח עם רולר. דבר שני, צריך לקחת איזשהו דלי כזה, דלי מלבן, שרולר יוכל להיכנס חופשי לתוך הדלי. אז שמים חומר לתוך הדלי, ומוסיפים קצת מים בתוך השפכטל ומערבבים. בסוף, אחרי ערבוב, שפכטל צריך להיות פחות או יותר כמו גבינה לבנה מבחינת הסמיכות. גם כאשר עושים שפכטל בהתזה, השפכטל הוא קצת יותר דליל ממה שיש בדלי. אתם רואים שרולר נכנס חופשי לתוך הדלי. עכשיו מתחילים למרוח שפכטל על הקיר באמצעות רולר. תשימו לב שבשכבה ראשונה זה לא כל כך פשוט, מכיוון שרולר מחליק על הצבע ישן. בשכבה שנייה ובשכבה שלישית יהיה כבר הרבה יותר קל למרוח שפכטל עם רולר. אבל בשכבה ראשונה זה לא כל כך פשוט. כל הקטע שבסרט הראשון על מריחת שפכטל אמריקאי, את השלב הזה אנחנו היינו עושים עם מרית. באמצעות מרית היינו מספקים חומר אל הקיר. כאן אנחנו מספקים חומר אל הקיר באמצעות רולר. ובעצם אנחנו חוסכים את השלב הקשה הזה בשביל לקחת חומר עם מרית ולמרוח אותו על הקיר. אנחנו מתחילים למרוח בגובה עיניים ומורחים עד גובה המותניים בערך קטע של 1.5 מטר. קטע הראשון, אני מזכיר, מגובה העיניים עד גובה המותניים. עכשיו במריחה ראשונה צריך לקחת מרית וטיפה לאשר את החומר, מכיוון שרולר מחליק על הצבע ולא מורח מושלם. רק בשכבה ראשונה אנחנו עושים את זה, בשכבה ראשונה ואולי קצת בשכבה שנייה. אנחנו עכשיו רק טיפה מיישרים את החומר, שיגיע לכל מיני חריצים קטנים וימלא כל המקומות. ותשימו לב, מאוד חשוב, אחר כך אנחנו כל החומר מנגבים בחזרה למלץ'. ממליץ לעבוד גם עם מלץ', שיהיה בהיסק יד, שיהיה לאן להחזיר את החומר. טכניקה של עבודה עם שפכטל אמריקאי, אני הסברתי כבר בסרט ראשון על שפכטל אמריקאי, אני ממליץ לראות לכם ולהכיר. שם הסברתי כיצד צריך לעבוד בשביל להחליק את החומר וכיצד צריך לעבוד בשביל לנגב את החומר. אחר כך אנחנו עולים על הסולם ומורחים מגובה התקרה עד לגובה העיניים ועולים על השכבה שמרחנו מקודם. ובסוף אנחנו יורדים לרצפה ומורחים מהרצפה
עד לגובה המותניים ועולים על השכבה שמרחנו מקודם. הכל הקטע שאנחנו תמיד מתחילים למרוח איפה שקיר יבש ומסיימים איפה שחומר רטוב. אנחנו עושים את זה בשביל לא להרוס את החומר רטוב שמרחנו מקודם. כי אם אנחנו נתחיל למרוח בחומר רטוב, יכול להיות שאנחנו נפגע עם המרית בחומר הזה. אז תשימו לב, אנחנו עכשיו מורחים את השפכטל עם רולר על הקיר. אחר כך טיפה נאשר אותו עם מרית. ואנחנו מסיימים בשכבה שמרחנו מקודם. קצת לאשר את החומר עם המרית, כמעט ולא עושים שיפוע עם מרית. המרית בשיפוע חד יחסית לקיר. קצת לאשר את החומר שייכנס לכל מיני מקומות. ועכשיו אנחנו מנגבים את החומר בחזרה. כאשר אנחנו מנגבים את כל החומר, אנחנו מנגבים מהקיר, חומר נשאר רק איפה שהוא אמור להישאר. השכבות יוצאות דקות, וכך החומר ממלא חספוס, כל מיני חריצים קטנים, ומחליק לנו את הקיר. אם אנחנו נשאיר הרבה חומר על הקיר, אז אנחנו אחר כך נצטרך להוריד אותו בשיוף, או שאנחנו יכולים לעשות שכבה הבאה ולפגוע בצורה ישרה של קיר. את השכבה השנייה אני התחלתי למרוח קצת אחרת. יש עוד דרך, פשוט מתחילים מלמעלה ומסיימים למטה. עשיתי את זה רק בשביל להיראות שיש עוד דרך. אבל בגדול אני אוהב לעבוד בדרך הראשונה שעשינו. אז מיישרים טיפה את החומר עם מרית ואחר כך מנגבים הכל בחזרה למלץ'. ותשימו לב על כל הכתמים שיש על הקיר, זה איפה שחומר נשאר לבד, והוא ממלא לנו חספוס, חלקים שקועים. מרחנו קודם חומר למעלה, עכשיו ירדתי למטה, מורח מגובה עיניים עד לגובה המותניים. ועכשיו מחליקים את החומר ואחר כך מנגבים. למה אני לא אוהב את הדרך הזאת? כי תשימו לב, אני מתחיל לנגף איפה שחומר רטוב. לכן אני לא אוהב את הדרך הזאת, אני אוהב יותר את הדרך הראשונה, שמורחים בגובה עיניים עד מותניים, אחר כך עולים לסולם, מורחים מהתקרה עד לגובה עיניים, ואחר כך יורדים למטה ומורחים מכיוון הרצפה לכיוון המותניים. כי בדרך הראשונה יותר קל לשמור על הכלל שאנחנו מתחילים למרוח איפה שקיר יבש ומסיימים איפה שחומר רטוב. אז כאן עשיתי את זה רק בשביל להסביר שיש עוד דרך, אבל עדיף לעבוד בדרך הראשונה. אחרי שחומר מתייבש, צריך לעבור עם המערית בעדינות ולהוריד כל מיני גרדים, פסים קטנים של חומר, ממש בעדינות להוריד אותם, כי אחר כך כל מיני אבנים האלה יכולים להיכנס לתוך החומר, ושאני אנגף את החומר זה יעשה לי שריטות על הקיר. אז עובר בעדינות, מוריד גרדים, כל מיני אבנים קטנים, כל מיני פגמים. שימו לב, זה כבר שכבה שלישית. בשכבה שלישית, שאני מנגב את החומר מהקיר, כמעט כל החומר נשאר על הקיר.
תשימו לב, לא נשאר שום דבר על המרית. כי שפכטל נתפס טוב על שפכטל, וגם יותר קל לעבוד. גם יותר קל לעבוד, יותר כיף לעבוד. אני רק פעם אחת מעביר את המרית, וכל החומר נשאר על הקיר. אתם תשימו לב, לא נשאר כלום. זה כבר שכבה רביעית. בגדול 3 שכבות זה מספיק. החלטתי להוסיף עוד שכבה רביעית, שיהיה לי יותר חופש בשיוף, שיוכל לשאף חופשי. וגם קיר הזה היה גם, בנוסף שהוא היה מחוספס, הוא היה גם עקום. אז בשביל להוסיף איזשהו יישור נוסף. בגדול יישור של קירות עושים על ידי טיח, לא על ידי שפכטל, אבל יישור יחסי אפשר לעשות גם על ידי שפכטל. אז תשימו לב, בשכבה רביעית כבר אין שלב של יישור חומר, יש רק ניגוף, מריחה וניגוף. ושאנחנו מנגבים את החומר מהקיר, כל החומר כמעט נשאר על הקיר, וקיר מקבל צורה מאוד חלקה. אמרתי שבשכבה ראשונה היינו צריכים קצת ליישר עם המרית, פה אנחנו כבר לא צריכים ליישר עם המרית. מרחנו עם רולר חומר על הקיר, ושלב שני פשוט מנגבים את החומר מהקיר, ותשימו לב, החומר נשאר על הקיר. השפכטל מתאחד עם שפכטל. וכמובן, אחר כך עולים על הסולם, מורחים מהתקרה עד לגובה העיניים, ועולים על השכבה שמרחנו מקודם. ואחר כך יורדים לרצפה, מורחים חומר עם רולר על הקטע האחרון, ומכיוון הרצפה מנגבים את החומר עד לגובה המותניים, איפה ששקע חשמלי, ועולים על השכבה קיימת. כאשר אנחנו עולים על השכבה הרטובה, אנחנו לא פוגעים בה. אם היינו מתחילים למרוח משכבה הרטובה, אז יכול להיות שהיינו פוגעים בה. אנחנו הגענו לקטע של שיוף. השיוף הראשוני אני מבצע נייר זכוכית P180. צריך לשאף בעדינות, להפעיל כוח סביר. מסתכלים איפה שיש פסים, פגמים קטנים, ובתנועות סיבוביות בלבד. תנועות סיבוביות בלבד אנחנו משאפים את השפכטל. לא צריך להפעיל הרבה כוח. אם אני אפעיל הרבה כוח, אני יכול לעשות נזק. אז ממש בכוח סביר צריך להרגיש את המלטשת עובר ונשאר. את השיוף הסופי אפשר לבצע עם תאורה נוספת. שמים תאורה בזווית של 45 מעלות יחסית לקיר, זה תאורה מקצועית. אפשר להשתמש בנורה רגילה של 60 וואט לפחות. ושיוף האחרון אני עושה עם נייר זכוכית P400 בלי מלטשת, נייר זכוכית בלבד, ככה אני יותר מרגיש את הקיר, ובתנועות סיבוביות עושה את השיוף סופי עם נייר P400. אנחנו משאפים את הקיר, ואנחנו בסוף נקבל תוצאה ממש חלקה. הנייר הזה P400 הופך את השפכטל לזכוכית. אחר כך צריך לקחת מברשת ולהעיף את הכל האבק מהקיר אחרי שיוף. ועכשיו שוב פעם צריך למרוח פריימר S או בונדרול על השפכטל. פריימר נספג לתוך השפכטל ומחזק אותו מבפנים. אחרי שאנחנו נמרח את הפריימר, השפכטל לא ניתן לשיוף יותר. פריימר בגדול זה דבק.
דבק נוזלי. קוראים לזה גם צבע יסוד, דבק נוזלי. פריימר צריך למרוח היטב, שלא יהיו טפטופים, טיפות, שחומר לא יזרום על הקירות. שכבה צריכה להיות דקה, כי אם יהיו לי טפטופים על הקיר, אחר כך זה יתייבש ויהיה נורא קשה לצבוע את זה. זה כמו לצבוע זכוכית אחר כך. אז לכן למרוח פריימר היטב, לא לשכוח על כפפות, ציוד הגנה, מסיכת פנים, משקפיים. מתחילים לצבוע. לפני העבודה חשוב לסנן את הצבע, במיוחד אם אנחנו משתמשים בדלי צבע שהשתמשנו בו מקודם. משתמשים בצבע סופר קריל של טמבור או בנירו קריל של חברת נירלט. מסננים את הצבע, וטיפ מאוד חשוב, לא להשתמש ברולר רגיל, אלא להשתמש ברולר אולטרה של חברת קורונה. זה רולר שנותן תוצאה הכי חלקה. חשוב מאוד לערבב את הצבע ב-20% של מים. זה הוראות של היצרן גם. כך הצבע יהיה יותר נוזלי, יהיה יותר קל למרוח אותו, ותוצאה סופית תהיה יותר חלקה. אז אנחנו משתמשים ברולר אולטרה קורונה ומערבבים את הצבע ב-20% של מים. זה שתי טיפים מאוד חשובים לצביעה חלקה. חשוב מאוד לסחוט את כל העודפים של צבע מהרולר בתוך המגש, שלא יטפטף לי על הקיר, ואנחנו מתחילים לצבוע. מורח צבע לכל האורך של הקיר, מרצפה עד התקרה. עכשיו שם צבע על הקיר, מורח בערך קטע של 1.5 מטר, ואחרי שמרחתי קטע של 1.5 מטר בערך, אני מתחיל לגלגל את כל הקטע עד שתיראה אחיד. עובר על כל השטח שצבעתי עם רולר, מגלגל מלמטה למעלה, מלמטה למעלה, עד שצבע תיראה אחיד. מגלגל כל הפסים, איפה שיש עודף של הצבע, מורח הכל עד ששכבה תהיה דקה ואחידה. מתחיל למרוח שכבה שנייה. אפשר לראות ששכבה שנייה נראית כבר הרבה יותר טוב. תראו באזור החלון, איפה שאני מורח שכבה שנייה, זה הרבה יותר לבן, וקיר גם נראה יותר אחיד, יותר חלק. חשוב לגלגל את הצבע היטב, לא להשאיר עודפים של צבע על הקיר. בסוף אני סוחט את הרולר בתוך המגש, מוציא כל העודפים של צבע, ועם רולר יבש עובר על כל הקיר ואוסף את כל העודפים של צבע, מגלגל אותו היטב. ככה שכבה יוצאת אחידה, דקה וחלקה. כאן קיר השני אני צבעתי בגוון אחר, זה נקרא גוון אפור בוקר, זה נירו קריל של נירלט. צבע מעולה, נותן כיסוי בשתי שכבות, וכמובן כאן לשמור על כל הכללים. להוסיף 20% של מים בתוך הצבע, להשתמש ברולר אולטרה קורונה של תוצרת ארצות הברית. זה רולר יותר יקר קצת, אבל נותן תוצאה חלקה. וטיפ שלישי, לגלגל את הצבע היטב. אני צריך לדאוג ששכבה תהיה דקה, חלקה ואחידה. חברים, תודה רבה לכם על הצפייה. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק. אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותי בתגובות מתחת לוידאו. אם אתם רוצים להביע דעה, אם יש לכם טיפים משלכם, אתם גם מוזמנים לרשום תגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.